יופי, זה לפני החידוש של הקיור, שימו לב, הכל פה חנות, כל הקאנט רקוב פה. פה יש מכות חלודה. יופי, זה לפני, עוד מעט נראה אחרי החידוש, אוקיי? טוב, אני עדיין בשלבים של מילוי שפכטל, זה לא עבודה פשוטה וקלה. יש פה המון שכבות, המון תאים ותא ועוד תא ועוד שכבה ועוד מילוי ועוד ממיר חלודה ועוד שפכטל. זה לא פשוט. הרבה אנשים, אני רוצה לדבר על הקטע של אנשים שקונים את החומר הזה ומנסים גם בעצמם לעשות, או אנשים שמנסים לתקן ובאמת לא הולך להם. אני רוצה להגיד שהעבודה הזו, שימו לב איך אני מקלף את ה... את השפכטל. העבודה הזו היא כמו גבינה, שימו לב, כמו גבינה אני מוציא את זה. העבודה הזו היא לא סתם עבודה פשוטה שבן אדם יקנה חומר וינסה, לא יודע מה, להדביק או לעשות. זה לא עניין של חומרים, זה עניין של מתנה. יש רק בן אדם אחד שיכול לעשות קיורים, כי כמה שתקנו את החומרים וכמה שתנסו להיות מקצועיים ולשים וזה, הכל יתקלף והכל יצא. יש פה מתנה, יש אחד שעושה קיורים, כי אלוהים נתן לו את המתנה הזו לעשות את הקיורים, ואין לי תשובות למה. אין לי תשובות למה. יש אייל גולן אחד, כי הוא מקצועי ויודע לשיר, אלוהים נתן לו את המתנה הזו. יש ביבי אחד, יש ון גוך אחד, יש כל אחד והכישרון ש, ש, שאלוהים נתן לו, כי יש פה משהו מעבר לקטע של החומר והעבודה וכו', הפסיביות של הסיפור. יש פה מתנת אלוהים שבן אדם קיבל מאלוהים. למה הוא קיבל? כי ככה הוא נתן לו. למה הוא נתן? זה כבר תשאלו אותו. ויש כישרון אחד, זה משהו מהלב, זה משהו מהנשמה ש זה סוג של אומנות, אומנות שאי אפשר לתאר אותה במילים. תראו איך אני חותך את זה. תביאו עכשיו בן אדם סתם אחר, ישים את החומר, כן? ישים את החומר, הוא ינסה לגלף את זה כמו שאני מגלף, הוא לא יצליח. זה יהיה לו כמו אבן. למה אני ככה עם האצבע, ככה שם עם האצבע? תראו איך אני מגלף. כמו חמה. נשמה. מתנת אלוהים. יש פה מתנה שניתנת לבן אדם אחד לעשות את העבודה הזו. למה? למה? לא יודע. כי הוא החליט שאריה יעבוד בזה ויהיה מקצוען בזה, והוא נתן לי את המתנה ואת הכישרון האלוהי לעשות את הדבר האומנותי הזה, האומנותי היוצא מן הכלל, שאין לתאר את זה במילים. כמו שאמרתי, יש אייל גולן אחד, יש ביבי אחד, יש מנחם בגין אחד, יש כל אחד בא לעולם הזה ומקבל איזשהו כישרון ברמות שאף בן אדם אנושי לא יכול לעשות את זה, כן? שתבינו, אף בן אדם אנושי לא יכול לעשות את העבודה הזו.
אז לכל אחד יש את הכישרון שלו, ואל תנסו להתחרות, ואל תנסו להיות צרי עין. כי ככה אלוהים החליט לתת. ותעשו את מה שאלוהים נתן לכם. לכם הוא לא נתן לעשות כיורים, ואל תנסו להיות חכמים ולעשות כיורים, ואתם בוכים ומתקשרים, וואו, התקלט זה. אל תנסו להיות זמרים, כי אתם לא הולך לכם, ואל תנסו להיות ראש ממשלה, כי ביבי יש אחד, כי אלוהים נתן לו את הכישרון ואת הכוח, ואת הפוטנציאל, את הכוח שכנוע, ואת העזרה מבחינתו, להיות ראש ממשלה, אין מה לעשות. כנראה שהוא עשה דברים בעבר, דברים טובים, שהוא הציל אנשים, שהוא עזר לאנשים, ואלוהים גומר לו. אין לזה הסברים. לא צריך לקבל גם הסברים. תסתכלו על עצמכם. אל תסתכלו על אחרים. כשאתם מסתכלים על אחרים, אתם כמו מסכנים. לכם, גם לכם יש את הכוח, את הכישרון בצד שלכם, אם זה במשחק, ואם זה אם זה ביצירתיות, ואם זה להיות מאמן כושר, ואם זה להיות מכונאי, ואם זה להיות אולי טייס, ואולי אחד שמייצר משהו. אז תגלו את עצמכם, תסתכלו על אחרים. תסתכלו, זה מיותר. גם תנסו לך לחכות את האחרים, אתם פשוט גם לא תצליחו. תגידו לו, היו אלפי אנשים שניסו לחכות את מנחם בגין, ראש ממשלה היחיד במינו. מישהו הצליח עד היום? אף אחד. מישהו יצליח לחכות את ביבי נתניהו? אף אחד. מישהו יצליח לחכות אותי? אף אחד. כפי שאני לא יכול לחכות את יאיר גולן. כי הוא יאיר גולן, יש רק אחד. אז רבותיי, יש פה מתנת האל, יש פה כישרון עולמי לבוא, לייצר כיור בעבודת ידיים, באומנות, בסרטוט. אי אפשר לתאר את זה. אי אפשר לתאר את זה במילים. תראו איזה סרטוט, איזה גרפיקה. טוב, זה לפני העבודה. תכף עוד מעט תראו אחרי הצביעה, ותבינו שכישרון שבן אדם יודע לעשות, זה לא דבר שאפשר לצרוך. זה דבר מולד שאלוהים נותן לנו את זה. ותשלמו עם העובדה הזו. ודע להיות צרי עין וקנאים. זה פשוט מיותר. פשוט מיותר. תסתכלו על עצמכם. לכם יש את המתנה שאלוהים נותן לכם. תפתחו את החבילה שלכם. ותסתכלו בתוך החבילה שלכם. מה יש לכם? תסתכלו את החבילות של האחרים. זה לא שייך לכם. זה לא שייך לכם. זה כמו לגנוב מתנה של מישהו אחר. מה הקשר? זה גם לא מתאים לכם. זה כמו לקחת, לפתוח קופסת מתנה, ולקחת את המתנה של מישהו אחר, את הבגד שלו, הוא לא יודע, את המכנס שלו, זה יתאים לכם? אז לקחתם את המתנה, שמתם, הסתתם ללבוש, קטן, או החולצה, קטן, צמוד. זה לא שלכם. זה לא שלכם. לכם יש מתנה משל עצמכם. תפתחו אותה. תראו מה אלוהים נתן לכם. תראו את המתנה שלכם. את קופסת המתנה שהבורא נתן לכם. ותיהנו מהמתנה שאלוהים נתן לכם. אין צורך לפתוח מתנות של אחרים שהם לא שייכים לכם. כי הם לא לטעמכם והם לא יתאימו לכם. תפתחו את המתנה שלכם. תלבשו את המתנה שלכם. תעללו את השם על המתנה שאלוהים נתן לכם. תיהנו. זה יתאים לכם. וככה תמשיכו את דרך החיים שלכם. לא תמשיכו דרך החיים של מישהו אחר. 20-30 שנה תנסו לחכות אותו ותסבלו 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 ובסוף לא יצא ממכם כלום. למה? למה? כדי לגרד את האוזן, מעבירים את היד מפה. אפשר לגרד מפה. ולעשות את כל הסיבוב שבעולם כדי להגיע למצב אחד. תודה. אז זה לפני. ואחר כך תראו אחרי. יש מה לראות. יש הבדלים. ממש יפה. 24 שעות לא לנגוע.
אפשר לנקות עם אקונומיקה, שקוטש בית, אין בעיה. אם משהו פועל על זה, זה הוא חזק? תראה, אז זהו, עד 30 יום, לא הסברתי לך? לא הסברתי. 24 שעות לא לנגוע. 30 יום לא להניח חפצים בתוך הכיור. לשירות. להניח פה, לחוץ באוויר. אחרי 30 יום אפשר להתחיל להניח, הוא יותר עמיד למכות. עד 30 יום... זאת אומרת, עוד חודש זה... לחוץ, מים, עם כלים, אבל לא להניח פה, להניח, באוויר. באוויר, ואחר כך אפשר להניח. לתת לחומר להיות עמיד למכות. עד 30 יום הוא יותר רך. אחרי 30 יום הוא מתקשה, הוא נהיה כמו ברזל, אפשר באמת להניח חפצים, מה שרוצים. אבל החומר הוא חזק מאוד יחסית. אקונומיקה, שקוטש ברייט. הכי טוב אקונומיקה. חומר הזה מת על אקונומיקה, חופשי. אז 24 שעות לא להשתמש, 30 יום לא להניח חפצים ישירות, להניח פה, לחוץ בית, תסביר לאשתך. אחרי 30 יום אפשר להתחיל להניח חפצים. תראה, אם נופל משהו כבד, יכול... כן, אבל זה לא, הוא לא כל כך רגיש. הוא חזק, כי זה הרבה שכבות. מעולה. ככל שהחומר מתייבש יותר,